כשאת אומרת את המילה אני, מה את אומרת? כאילו, גם כשאת אומרת את המילה אני, יש לך דרגות של אני, לדוגמה. אני, קודם כל, זה התודעה שלי, אחר כך זה המחשבה שלי, אחר כך, לא, כי אני יכול להיות קיים גם בלי לחשוב. אז קודם כל זה התודעה, קודם כל שאני יודע שאני קיים, זה אני, התחושה. אחר כך זה אני חושב, אני רוצה, אחר כך נגיד זה המוח, אחר כך זה הראש, אחר כך זה הגוף, אחר כך זה יכול להיות הרכב, אחר כך זה יכול להיות הרכוש, אחר כך זה יכול להיות הילדים, לאו דווקא אחר כך, זה לא משנה. נגיד שבן אדם אומר, אני צריך, נגיד שמישהו אומר, למה אתה עובד? הוא אומר, אני צריך, אבל אתה לא צריך, אתה צריך את זה לילדים שלך, נכון? שאמרתי, אני התכוונתי לילדים. זאת אומרת שהאני שלו גדל. עכשיו, מה האדם מתעסק בחיים שלו? בלהגדיל את האני שלו. מה האדם מתעסק כל החיים? להגדיל את האני, למה הוא צובר עוד נכסים? כדי שיהיה לו אני יותר גדול, למה הוא רוצה להתרבות? למה הוא אומר, אני רוצה להביא ילדים לעולם? כדי שיהיה יותר אני. נכון, למה? כי הוא לא קולט שגם זה אני. הוא, אם היה לו שכל בקודקוד, הוא אומר, רגע, גם זה אני, מה צריך, כאילו, איך אני יכול להתרבות? זה אני וזה אני וזה אני, כאילו, מה צריך להתרבות? אבל הוא, בגלל שהוא חושב שהוא זה הגוף הקטן הזה, אז הוא אומר, אני רוצה שאחרי שאני אמות, יהיה עוד כמוני, כאילו. זה הקטע שלו. עכשיו, ואז הוא רוצה שגם יהיה שילוט, שהוא תורם לבית חולים, שגם יהיה את השם שלו, למה? כי אז האני שלו נהיה יותר גדול, כאילו, הוא תופס יותר מקום בעולם. עכשיו, מאיפה זה נובע הרצון הזה של הבן אדם? מכך שמצד האמת, מי הוא באמת? שבן אדם אומר, אני, מצד האמת מי הוא? מצד האמת הוא כל המציאות. עכשיו, האדם כן צריך להגדיל את האגו שלו, אבל להגדיל אותו בצורה הנכונה. מה זאת אומרת להגדיל אותו בצורה הנכונה? מה זאת אומרת להגדיל את האגו? אם לצורך העניין האני הוא האגו, אז מה זה להגדיל את האגו? להגדיל את האני, לצבור נכסים, לצבור רכוש, לצבור ידיעות, לצבור יותר לחלוש של דברים, כאילו האני שלך יותר גדול. אבל זה הכל תמיד יהיה כטיפה מן הים ביחס למי שאתה באמת. כי מי שאתה באמת, זה המציאות בכבודה ובעצמה. זאת אומרת, אתה רוצה באמת להרגיש שאתה רצינית, תבין שאתה המציאות. עכשיו, למה הדבר דומה? למלך שנזרק לכלא. חטפו אותו, נזרק לכלא, אוקיי? עכשיו הוא עבד. ואז הוא, מה הוא עושה? הוא אומר, עכשיו אני רוצה להיות מנהל מחלקה בכלא. למה הוא אומר את זה? כי הוא רוצה להרגיש שהוא מלך. אבל אומרים לו, תקשיב, אתה לא צריך להתקדם בכלא, אתה יכול להתקדם לחזור להיות מלך. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שכל ההתקדמות במרכאות של הבן אדם, שהוא רוכש עוד ועוד ועוד ועוד, זה הכל משחק. למה זה משחק? כי מצד האמת, אתה רוצה להתקדם מצוין, אבל תתקדם למי שאתה באמת. מי אתה באמת? אתה המציאות בכלל. שבן אדם לדוגמה, נגיד, לומד קורס מסוים. למה הוא לומד קורס? כדי להגדיל את היכולות שלו. הוא רוצה להגדיל את היכולות שלו. הוא רוצה להיות מסוגל להיות עם יותר כוח. אבל למי יש כוח בלתי מוגבל? למציאות. עכשיו, מצד האמת, כל מה שאתה צריך לעשות זה להתחבר לתודעה של המציאות. זאת אומרת, בסופו של דבר האדם אמור לחוות שהוא עצמו המציאות. אתה גם, אם אתה רוצה להגיד שאתה גם הגוף שלך בסדר, אין בעיה. אבל מצד האמת, אתה יותר המציאות, אתה יותר ההוויה מאשר הצמצום הקטן הזה שכרגע אומר, אני בגוף הזה, במקום הזה, זה לא... ואז אם אתה מתחבר לשורש, זאת אומרת, אם כשאת אומרת המילה אני, אתה מתחבר להכל, אז במילה יש לך כבר את הכל במכה אחת. למה? כי יש לך כוח אינסופי, כי כל מה שאתה קורא זה כרצונך. לדוגמה, הרבה אנשים מרגישים שאין להם בחירה על דברים. למי יש בחירה על הכל? למציאות, כי היא עושה את הכל. עכשיו, אם היית מתחבר לתודעה של המציאות, אז לא יכול להיות שהיית חווה חוסר בחירה, כי אתה זה שבוחר. זאת אומרת, שאם הייתי הולך ברחוב ומישהו זורק עליך אבן, מי בחר שיזרוק עליך אבן? אתה. אם יתוש היה עוקץ אותך, מי בחר? זה אתה. למה? כי אתה חווה את זה דרך התודעה של המציאות. אתה בוחר את הכל. אתה בחרותך ובעצמך בוחר את כל מה שקורה. עכשיו, למה הדבר דומה מאוד כיוון? זאת אומרת, איך אתה בוחר שיזרקו עליך אבן? מאוד פשוט. אמרת איך אתה בוחר שיזרקו עליך אבן, נכון? כששאלת את זה, שאמרת, אתה, למי התכוונת? לאליעד. אבל אני אמרתי, ואז אמרת, עליך התכוונת עוד פעם לאליעד. אתה בוחר שיזרקו עליך אבן. אמרת, אתה התכוונת לאליעד, ועליך גם לאליעד. אבל אני אומר שהתודעה של האדם צריכה להיות שכשהוא יגיד את המילה אני, הוא יתכוון בכלל למציאות. כן, אני